הודעת דובר צהל על התוצאות הקשות של האירוע הבוקר במחסום סופה. כעת מותר לפרסום ששני חיילי צהל נהרגו, חייל שלישי נחטף. אני גלעד בנועם ואביב השליט, אח של הדס ויואל שגר במצפה אילה. Soldat franco-israélien qui est arrivé en Égypte ce matin. Tu saches une chose, que tu resteras toujours ami dans nos cœurs.